ענן לסתיו, כתבה ריקי זקן. הקור כבר הגיע, ענן אפור בא להודיע. כתבתי אל דף בטוש סגול, שלום בגדול. רציתי שענן יוכל לראות אפילו מרחוק שברכתי את בואו. שאלתי האם הענן יודע לקרוא, כי כתבתי על דף בטוש סגול שלום בגדול. אמרו לי הקור כבר הגיע, ענן אפור בא להודיע. ככה הסתיו, הוא נושב ונרגע, ענן בא וחולף, לעתים נשאר, לעתים מתחלף. והשמש מתפרצת והיא באה עם כחול, לטבוע את כל השמיים בכחול. אך לפעמים הענן האפור יותר גדול. אז השמש הולכת לנוח, וענן אפור נשאר לסוח, קצת נפוח, מביא עמו רוח. שלום סגול לענן אפור, אשר בא להודיע כי הקור כבר הגיע.